נקרא התנועה הזאת חב"ד. ושבע מידות זה מידות טובות, חסד, גבורה, מעשרה מאמרות נברא עולם. ככה כתוב פרקי אבות פרק ה', כלומר עשר מידות של הקדוש ברוך הוא. גם בשבעה ימים נברא עולם, כל יום מידה אחרת. ועכשיו הקדוש ברוך הוא, אנחנו לא מכירים אותו. החקר אלוקה תמצא, לית מחשבה תפיסה בכלל. אלא אנחנו מכירים אותו לפי מידותיו. גם החבר שלך בחדר אתה לא מכיר. אתה יכול או לא יכול להכיר את הבפנים שלו, את הנשמה שלו. אפילו את אשתך שאתה נשוי 20 שנה אתה לא מכיר. את עצמך בקושי אתה מכיר. אבל נעזוב את עצמך, אז אולי אלא אתה מכיר איך החבר שלך מתנהל. וברור שיש קשר רחב בין ההתנהגות שלו לבין מה שהוא בפנים. אבל ברור שההתנהגות שלו אינה חושפת כל מה שהוא בפנים. לא בגלל שהוא מסתיר, גם אם הוא לא מסתיר, גם אם הוא פתוח. אבל אי אפשר לתרגם את הנשמה כולה במילים ובמעשים. אבל אתה מכיר אותו לפי מעשיו, לפי התנהגותו. ככה זה לגבי החבר שלך. קל וחומר, לפי ריבונו של עולם. מאיפה אנחנו נדע את מידותיו, את מעשיו, התנהגויותיו של הקדוש ברוך הוא? בתורה, בתנ"ך, במשנה. וזה דבר אחד, להכיר את השם. דע את אלוקי אביך. רוצים להפעיל את המיזוג הזה? ויש דבר שני, דביקות בשם. איך אני יכול לדבק בשם? איש אוכלה הוא לדבק במידותיו. מה הוא רחום? אף אתה רחום. מה הוא חנון? אף אתה חנון. לכן אנחנו מכירים את הקדוש ברוך הוא דרך מידותיו, ואנחנו דביקים במידותיו. אנחנו מתדמים, אנחנו מחכים חיקוי את מידותיו. לכן הלימוד הזה של מידותיו של הקדוש ברוך הוא זה יסוד של דעת השם ושל עבודת השם. הרב קוק, ספר עקבי אסון, הדרכה, היינו אומרים הדרכה למורה, כן? איך קוראים לזה? סמינר למורים, קורס למורים. אחרי הרבה מאמרי הקדמה, חמישה, יש שני המאמרים הכבדים, העמוקים, דעת אלוקים ועבודת אלוקים. להכיר את השם, לעבוד את השם. אז אנחנו כבר למדנו גדולה, גבורה, תפארת, נצח. עכשיו אנחנו בחמישי, הוד. ההוד זו מלחמת נחלי ארנון. כך אומרת הגמרא. מה, זה מידתו של הקדוש ברוך הוא, מלחמת נחלי ארנון? אלא זה תמיד ככה.
חז"ל והמשנה והגמרא והמדרשים לא מדברים מופשט, מדברים בדוגמאות, כי רוב האנשים הם לא מסוגלים לחשיבה מופשטת, הם מבינים דוגמאות. שניים אוחזים בטלית, ארבע אבות נזיקים, הבור והשור. זה לאו דווקא בור, יכול להיות כל לכלוך, יכול להיות כל תקלה. שור זה לאו דווקא שור, זה גם תרנגול וכן הלאה. אבל דוגמאות אני מבין, היהודי הפשוט נותנים לו דוגמה, הוא מבין את הדוגמה. יהודי עמוק, מן עמוק הוא דוגמה, הוא מבין את הכלל, את היסוד. לכן לא רק חז"ל, גם בתורה, גם בתורה זה דוגמאות, כן? כי גופי של שורהו, למה לא כתוב שור? למה לא כתוב בהמה? למה, למה? למה כתוב אין תחת עין שן תחת שן? למה לא כתוב עבר תחת עבר? אבל גם התורה מדברת בדוגמאות. האדם הפשוט מבין את הדוגמה, הוא לא תמיד מצליח מדוגמה זו לדוגמה אחרת. כתוב שור, זה שור. תרנגול זה לא שור. בסדר, בסדר, תהיה בריא. ומי שבעל חשיבה מעמיקה, הוא עושה הכללה, הפשטה וכן הלאה. אז אתה רוצה להבין מה זה ההוד? אתן לך דוגמה. מלחמת נחלי ארנון. זה מעניין. מה קרה ממלחמת נחלי ארנון? הוד מלכות יאמר על הכרה של רוממות שמכנעת כל מנגד, אף ולא פגישת התנגדות היותר קטנה. זה הוד. יש לך אויב, אתה אפילו לא צריך להרביץ לו, אתה לא צריך אפילו להיפגש איתו, הוא נכנע לפניך, הוא לא מביע שום התנגדות, כלום. כך ריבונו של עולם שולט על כל ההוויה. הוא לא צריך להתאמץ ולדחוף וויכוחים, לא. הכל נכנע לפניו. ולא פגישת התנגדות יותר קטנה. כי אם המנגד מקדים להיות מתבטל לפני ההוד השפור על כיסא מלכות. האדם הזה הוא כל כך מעריץ את המלך שהוא נכנע לפניו. הוא לא מעז לעשות כלום, כלום. וככה כל ההוויה. מה זה קשור לנחלי ארנון? מלחמת נחלי ארנון הייתה מצוינת בזה שלא בקשה כלל בישראל. זוכרים מה היה? היו האויבים, הם הכינו לנו מלכודת. היו שני הרים והיינו צריכים לעבור במעבר בין שני הרים, והם התחבאו במערות בשני הרים. ואנחנו כולנו נכנסים פה באמצע ומחוסנים. מה עשה הקדוש ברוך הוא? פוק! סגר. ואמר, איזה רעידת אדמה בגרוש, וזה נסגר. והם היו עוד לכודים בפנים. אפילו כתוב שהשפיצים נכנסו במערות ובאדם משנה. נסגר, ואנחנו עברנו מעל, ולא ידענו בכלל מה נעשה. עד כדי כך. חסד. כן? כן, אבל הם נכנעו לפנינו, עם ישראל, בלי שפגשו אותנו.
אלא בגלל שהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו וזה, אז הוא סגר את העסק לפני כן. ואנחנו לא היינו מודעים. אחר כך משה רבינו סיפר, והוא שרנו שירים של הודעה לשם. אז לפעמים יש קושי, והשם מתגבר על הקושי, לוחם ומסדר, ולפעמים מראש הוא מבטל את הקושי, מראש הוא מכניע את הדבר. זה יותר טוב כמובן. נגיד היו לנו מלחמות, מלחמת ששת הימים, מלחמת יום הכיפורים. מאז מלחמת יום הכיפורים לא הייתה לנו אף מלחמה. למה? נעשו צדיקים? לא. אז למה הם לא תוקפים? הם מפחדים. חטפו מלחמת השחרור, חטפו מלחמת סיני, חטפו מלחמת ששת הימים, חטפו מלחמת יום הכיפורים. הבינו את העיקרון. מאז מלחמת יום הכיפורים עברו 40 שנה והם יושבים בשקט. לא מעיזים להיכנס למלחמה. מה שנקרא הרתעה. ההרתעה של מדינת ישראל אי אפשר לתאר. לא מעיזים. עושים איזה טרור פה קטן, איזה פה, איזה... אבל לא מלחמה. הם מפחדים. וכמובן, זה לא במקרה. הם יודעים בדיוק מה הכוח שלנו. ושזה יעלה להם מאוד מאוד ביוקר. הרמטכ"ל החדש, הוא לא השתתף באף מלחמה. אני שתי מלחמות, הוא אף מלחמה, אין לו ניסיון בכלל, ובחרו בו, ולא בי. אמרתי, אני מוכן, בין הזמנים. אמרו, לא, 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 בין הזמנים זה לא מספיק. טוב, ויתרתי לו, אבל מה שאין מלחמות, זה לא ככה נופל מן השמיים, זה הרתעה. ואנחנו מפרקים, עכשיו גם פירקנו להם מרכז לטילים מדויקים. באיראן מנסים כל הזמן לייצר טילים ו... ראש גרעיני וכולו. יותר מ-10 פעמים היו להם תקלה במפעל. אמרתי לחבר שהיה חבר ועדת חוץ וביטחון, תקלה במפעל, נכון? זה אנחנו הכנסנו, איך קוראים לזה, וירוסים במחשבים שלהם. אמרתי לו, אני מתערב איתך, מסטיק עגול, שזה אנחנו. אמר, תראה, זה נושא עדין, אני לא יכול לדבר על זה, אבל כך מסטיק עגול. חבר אחר שעובר בזה, עובד בזה, אומר, חדרנו להם, ועשינו את זה דווקא שיהיה בפורים. זה איראן, פרס, פורים, זה... יש להם קצת הומור במוסד, זה יהיה בפורים. יושבים פה, בשקט, מול מחשב, וזה... והם מחסלים להם, מכניסים להם וירוסים, משבשים להם כל המערכות. אם האיראנים יראו עלינו פצצה גרעינית, אתם חושבים שניירט אותה כדי שלא תיפול עלינו? לא. היא כבר מיורטת ותיפול, אתם יודעים על מי? עליהם.
איך אתה יודע? מי אמר לך? אף אחד. למה להקרא? סברה. והם יודעים את זה? גם הם יודעים את זה. למה? מאיפה הם יודעים את זה? למה להם קרא? קוראן. למה להם קוראן? סברה. כן, הרתעה. היה חזקיהו מלך יהודה שהיה נקרא נחש מעופף. יודעים, ראיתם כבר צנחנים, נחש מעופף. מה זה נחש מעופף? היה אדם אחד עם קרחת. מה קרה לך? הלכתי ביער ופתאום נפגשתי עם נחש שנקרא נחש מעופף. הסתכל עליי מרוב פחד, איבדתי כל השערות. הוא נשך אותך? לא. הוציא לשון? לא. רק הסתכל. התפרקתי לגמרי. זה היה חזקיהו מלך יהודה. הרתעה עצומה. נחש מעופף. אגב, מתי שמעתם בפעם האחרונה פעילות של הצנחנים שצנחו? ששת הימים. 50 שנה הצנחנים לא צונחים. אז למה לומדים צניחה? אני לא מדבר על טייס. הטייס, המטוס עולה באש, הוא צונח. אבל אין ברירה. אבל פעילות צנחנים אין. אז למה עושים כבר צניחה? והולכים עם כנפיים, הרתעה. זה מרתיע. נורא מפחיד אותם, צנחנים. נחיל דבורים מן השמיים. מפחיד. זה הרתעה. אבל טייסים כן. נכון הייתה, לפני זמן מה, היה מטוס, ירו עליו בלבנון. שלנו, וצנחו הטייס והנווט, נכון? אז הטייס, הוא נפצע קצת, הנווט לא קרה לו כלום, רק הידיים שלו קפו, כך כנראה למעלה. מטלפנת לי הבת דודה שלי בעניין אחר, אומרת לי, הוא הבן שלי בסדר, מה קרה לו? מה אתה לא יודע? זהו הנווט שצנח. אמרתי לך, אני יכול לדעת. היה בעיתון. אמרתי, לא קורה בעיתון. ואמרו את השם שלו בעיתון? לא. אבל עשו טעות. חיסו את פניו בעיתון, חוץ מן השיער. ג'ינג'י. הוא הנווט היחיד הג'ינג'י. אז עשו טעות. אז מיד כולם זיהו, זיהו. בסדר. אחר כך באתי לחתונה שלו, הוא היה על הקרקע, זה בסדר. וכן, אז זה הרתעה. מרחוק. והקדוש ברוך הוא, כל הכוחות שבעולם נכנעים לפניו. הוא לא צריך ככה לתפוס אותם בכוח. ומבלעדי ידיעתם של ישראל, הוסר הכוח העומד לבלע אותה להם. הרי האמבוש הזה זה קטלני. זה קטסטרופה, אי אפשר לצאת מזה. זהו העוד הנמשך. מהוד שם השם הנקרא להם קרובו. כלומר, הקדוש ברוך הוא יש לו מידת ההוד, וגם לעם ישראל יש מידת ההוד. שמה תאמרו, מה זה לעם ישראל יש מידת ההוד? תראה מה עשו לנו בגלות וכו' וכו'. זה משהו אחר. זה בגלל שהקדוש ברוך הוא החליט. החליט בגלות לרסק אותנו לרסיסים.
לכתוש אותנו לגמרי, לשבור אותנו, זה משהו אחר. זה טיפול אכזרי, אבל זה הריפוי שלנו. אז הקדוש ברוך הוא החליט כך. שנהיה עצובים ומסכנים ומפוחדים ובורחים וכל זאת. וכל המרבב בגלות להיות מסכן ונחטש וייסורים, הרי זה משובה. וכל שייסורים יותר מרוכזים, אז זה מקצר את הגלות. יכול להיות שלולי השואה, שזה דבר נורא שאי אפשר לתאר, הגלות הייתה נמשכת עוד ועוד ועוד ועוד. מי יודע? אנחנו לא יודעים סודות של הקדוש ברוך הוא. איך אתה יודע שהגלות זה בשביל זה? תקרא פרשת בחוקותיי. תקרא פרשת כי תבוא. אתה קורא את זה, אתה יוצא שבור לגמרי. וזה. רק לקרוא אתה יוצא שבור. ואפילו כתוב מכות מופלאות אשר לא כתובות בספר התורה הזה. כלומר, דברים כל כך נוראים שהקדוש ברוך הוא לא רצה לכתוב. כמו שהיה במחנות השמדה, 6 מיליון יהודים וייסורים והשפלות. זה טירוף. הקדוש ברוך הוא גזר. אבל כשהקדוש ברוך הוא מחליט שכבר לא גלות, הנה, אנחנו פה, מדינת ישראל, 7 מיליון יהודים, מסביב 350 מיליון ערבים שרוצים להשמיד מדינת ישראל, שעוזרים להם מיליארד מוסלמים ועוד מיליארד נוצרים, וכלום. מה מחזיקים? ואף אחד לא נלחץ פה, ומה יהיה, ואויבים, ממה נלחצים? זה במפלגה הזאת, הוא אמר לזה למפלגה הזאת, אתה, האף שלך עקום, האף שלך עקום. זה מה שמטריד את האנשים. אבל... זה האויבים, מפחדים. נפל עליהם פחד מוות. איך כתוב בתורה? אחד ירדוף. מה? אחד ירדוף 100? לא. ירדופו מכם 5. 100? וירדוף. אז 5 100 זה 1 על 20. 100 על רבבה זה 1 על 100. זאת אומרת, 5% אחוז אחד, 7 מיליון, 350 מיליון, זה 1 על 50. אתה בטווח, נכון? יש לך בדיקת קופת חולים, זה באמצע. זה לא 1 על 100, אבל זה יותר מ5 על 100, זה 1 על 5. בסדר, אנחנו בטווח. הרופא אומר, בסדר. אתה אומר, רופא, אני שבע רצון. מפחידים 1 על 50. זה בסדר. טוב, הבנו את זה. מידה שישית, ככל מה שמיים בארץ, הוא מלחמת סיסרא. זו מלחמת סיסרא, וכן הוא כותב, שכחתי למעלה, ההוד זו מלחמת נחלי ארנון, שנאמר, על כן יאמר בספר מלחמות השם, עת והב וסופה. כן, מלחמות השם, סיפרו, מלחמה מופלאה, כל מה שאומר, מלחמת סיסרא, מן השמיים נלחמו. אומר הרב, במקום של מטרה אחת, במקום של מטרה אחת משתמשות כוחות שמימים כלליים, כוחות הטבע כוללים ואיתנים עם כוחות הנפש האנושית וכוחותיו הגופניים הפרטים והחלושים,
הוא מעורר בנו המחשבה של אחדות שם השם המאחד בכוחו העליון את הדברים הרמים ויותר כוללים עם הדברים היותר נמוכים ופרטיים, כערך דברי הרמב״ם במורה נבוכים שא' א' ב', שיחס עין האפרוח שבתוך הביצה של הכדור השמשי יזכירונו את היחס באחדות השורר בנהל היצירות הרחוקות זה מזה הרבה. כלומר, השם אחד, כי חול בשמי בארץ, והשם הוא פועל בדרכים שונות. הוא פועל דרך כוחות הטבע הכוללים ואיתנים, כוכבים שמסתובבים, זה שוקל הרבה כוכב. כוכב כדור הארץ, כוכב מאדים, השמש. פי 400 יותר גדול מהירח. אבל יש כוכבים פי מיליון יותר גדולים מהשמש. ויש פה בשביל החלב 1,000 מיליארד כוכבים. ויש 100 מיליארד גלקציות. זה יוצא לנו סך הכל רבבה מיליארד מיליארד כוכבים. זה הרבה כוחות עצומים. גם על פני כדור הארץ יש עכשיו, איך קוראים לזה, הוריקן, נכון? שמתקדם אל עבר אמריקה במהירות של 13 קילומטר שעה, והם לא יכולים לעצור אותו. 180 קילומטר. כן? בשעה. כן, 180 קילומטר שעה. 180 קילומטר. ואי אפשר לעצור אותו, אין מה לעשות, הורג כוחות טבע, ויש לפעמים רעידות אדמה וצונמי. פה לא יודעים, דיברנו על זה אתמול או שלשום. ארץ ישראל זה המקום הכי שקט בעולם, אפילו לא צריך מיזוג אוויר. אתה מה הפעלת? אם כבר שיהיה זה הכל פה, ארץ, ארץ, כוחות אדירים, עם כוחות הנפש האנושית. הוא פועל דרך אנשים, דרך מלאכים, דרך נבוכדנצר, דרך עזרא הסופר, דרך משה רבינו, פועל דרך אנשים. וכוחותיו הגופניים, הפרטיים, וחלושים, אדם קטן וחלש שעושה מהפכות בעולם, זה משה רבינו, אדם עדי נפש הפך את כל ההיסטוריה. הוא אפילו לא היה ידע לנאום כבד פה כבד לשון, הוא הפך את כל המין האנושי. אדם ענב כזה, אנחנו מה? ודוד המלך, אדם ילד קטן, זרקו אותו מן הבית. מה זה היה עוזר ילד? זרקו אותו מן הבית כשהיה תינוק, החוצה. הוא גדל עם החבר'ה זרוקים, פליטי, מסגרות, חינוך ורווחה. שם הוא גדל. איזה חנון. והוא נעשה מלך ישראל. והפך את הכל. אז אדם יש לו כוחות גופנים וחלושים. השם ישתמש בהם. לעשות מהפכות בעולם. גם כוחות הטבע האדירים. וגם האדם החלש, הקדוש ברוך הוא, עושה שליחותו. כולם שלוחיו. לפעמים הקדוש ברוך הוא עושה שליחותו אפילו על ידי זבוב, על ידי
כערך דברי הרמב״ם מורה נבוכים שיחס אין האפרוח שבתוך הביצה אל כדור השמשי. יש אפרוח בתוך הביצה ויש לו עין, וקטן, קטן, קטן. השמש ענקית, אבל זה דומה, וזה עגול, לא כל דבר, זה דומה. זה שייך לקדוש ברוך הוא וזה שייך. בספר אורות התורה פרק ה', מה גדלו מעשיך השם? מה קטנו מה זה זה? תסתכל על הכוכבים, מה גדלו מעשיך השם? הכוכבים הכי רחוקים שאנחנו רואים במרחק של 13 מיליארד שנות אור. כלומר, האור שיצא משם עד שהגיע אלינו נסע 13 מיליארד שנה. לא מתעייף זה, אה? חרוץ. לא בהם זה אומר, אוף, לא. וקטן, תא בגוף, צריך מיקרוסקופ כדי לראות. קטן, קטן. אבל התא שבגוף, זה פלאים שאי אפשר לתאר. יודעים, כשאתה לא מתפקד כמו שצריך, אז מתא אחד, שני תאים, הרבה תאים, אבל סרטן. אבל אתה רגיל, הוא מתרבה בדיוק, לא פחות, לא יותר. זה איזון מופלא. ובתוך התא יש גרעין, ובגרעין יש בפנים כרומוזומים ונותן פקודות. אדם נולד מתא אחד. תא אבא, תא אמא, כלום. צריך מיקרוסקופ. ומהתא הזה, זה תא. עיגול, גרעין, ובגרעין יהיה בזה, זה חוטים דקים למיקרוסקופ. אתה תהיה רגל, אתה תהיה אוזן, אתה תהיה מוח. אני יכול להיות יד, תהיה יד. יכול להיות יד, לא, כבר נתפס. וגדל התינוק, אתם מאמינים בזה? אני לא. אבל רואים מה שעשו. זה לא יאמן. מעשה באנשים שילדים פרועים לגמרי זרקו אותם, לא יודע איפה, איזה מקום באלסקה, זרוקים איזה 10 בנים. טוב, גדלו, גדלו, אתם יכולים לחזור, נהנשתם מספיק. מגיעים, רואים אישה מחזיקה תינוק. איפה הגרלת את הבובה הזאת? אבל זה לא בובה? מה זה לא בובה? לא? הנה, זה זז, זה מדבר. כזה קטן. איפה עיסק? זה היה בבטן. כן, כן, זה היה בבטן. את עובדת עלינו. מאיך היה בבטן? אז שמת אותו בבטן? לא, היה תא. מהתא זה נעשה. גדל בבטן. כן, כן. אכל שם, כן. הביאו לו הספקה שם, כן. נשם שם, כן. תגידי, את חושבת שאנחנו לגמרי מטומטמים? זה לא יאמן. אני לא מאמין בזה. אבל זה עובדה, אז מה אני יכול לעשות? זה כוחות חלשים, פלאים של הדברים האדירים, אומר הרמב״ם. של הדברים הקטנים. מה גדלו מעשיך השם? מה קטנו מעשיך השם? יזכירונו את היחס והאחדות השורר בין אל היצירות הרחוקות, זה מזה הרבה. השם אחד הוא שמו יפק. על האדם ועל הטבע, על הגדול, על הקטן. לכן, בין כוחות הטבע האיתנים, שהם היו לעזר מלחמת סיסרא, עד הפרטיות של מסירת סיסרא ביד יעל על פי המקרים הפרטיים, כמה גדול המרחק. הכוכבים נלחמו במסילותיהם מסיסרא ונשטפו במים, וזה שיטפון כוחות אדירים. אז ניצחנו, אבל נשאר סיסרא. וסיסרא הוא היטלר,
זה היטלר התורן. אם הוא נשאר בחיים, עוד שנה, שנתיים, שלוש, הוא מביא עוד נאצים להרוג אותנו. אז יעל הרגה אותו. יעל, אישה צנועה, אישה, חזר אומרים, עושה רצון בעלה. אומר, שלום, אולי אתה רוצה כוס קפה? כן, כוס קפה. עכשיו, נתנה לו לאכול קצת אוכל, קצת גבינה וזה, נרדם. לקחה יתד ותקעה לו והרגה אותו. למה יתד? שתיקח חרב. היא לא יודעת להשתמש בחרב. אומר התרגום, היא לא הייתה בצבא, היא לא יודעת להשתמש. היא לא יודעת מאיזה צד זה חותך, לא יתד היא יודעת. כי תמיד הילדים עושים מגלשה על האוהל וזה יוצא, אז היא צריכה להתגזה, היא יודעת. וכך יתד פתי, לא למה. יין אשת חבר הקני. היא הצילה את כל עם ישראל. הרגה את היטלר. אז היו כוחות טבע אדירים, ונשטפו, וכל כל הרכב שלהם, כמו טנקים, שקו בתוך הבוץ. נורא. ומצד אחד, מצד שני, יעל הרגה אותו. הרדימה אותו, יתד, היא יודעת, הם תוקעים יתד, כמו באוהל וזה, תקדם זה, הרגה אותו. בתרגום כתוב, למה לא חרב? היא לא יודעת להשתמש, לא ילבש. אישה לא משתמשת בנשק. אבל יתד היא יודעת. אז הכוחות הכלליים הם בשמיים, בכוחות המשפיעים, בדברים הפרטיים בחיי האדם בארץ. יחד, ככל בשמיים ובארץ, אין כאן מרחק. הכל שער לקדוש ברוך הוא. לא ריחוק מקום, לא ריחוק ערך. לפעמים הוא פועל על ידי ניסים, ולפעמים הוא פועל על ידי אדם אחד. אדם אחד, או אישה אחת. ככל בשמיים בארץ וכולם באגודה אחת ומדרגה אחת עומדים לעשות המטרה שהציבה להשגחה עליונה. השגחה עליונה פועלת בכל הנתיבים מחיבור הכללים הגדולים עם הפרטים הקטנים לתכלית אחת. מי זה פרטים קטנים? אני, אתה, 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 אתה. אתה שליח אלוקים. להשגחה אלוקית. במה? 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 שאתה חייב לעשות, צריך לעשות. כל אחד יש לחוט. הנה אנו רואים שאין כאן דבר יוצא. יוצא מהקדוש ברוך הוא. יוצא משליטתו. הכל לך, השם הוא. ככל בשמיים ובארץ, כל בשמיים ובארץ, מכוחות הטבע יותר אדירים בשמיים, עד פרטי יצרים על הלאיש. אדם קטן עושה דבר, הוא שליח אלוקי. לפעמים הוא שליח אלוקי לעשות דבר רע, כמו נבוכדנצר, אבל הקדוש ברוך הוא רצה, שחורבן, כי זה כפרה וכו'. המשתנים על פי כל מקרה קל. מעלה לאיש, האדם הוא לא כל כך יציב. כולם מוכנים לעשות דבר השם שיקום לעולם. מוכנים, הכוונה, מתוכננים לראש. הכל שייך לסדר הנהגה אלוקית. והוא מקדם את הדבר. לפעמים אפילו גוי. כמו אחד בלפור ואורד וינגייט שעזר לנו לבנות את צהל, גם הגוי הזה. אצל הקדוש ברוך הוא הכל קרוב, הכל ביד שלו. אתה לא יכול לומר אם הוא בשמיים הוא לא בארץ, אם הוא בארץ הוא לא בשמיים. לא, הכל בשבילו
בהישג יד. מה? חוקר ערך, אבל נעשה דבר גדול, אז הוא מתעסק בזה, זה דבר קטן, לא, לא, מזלזל. מה, יש לו זמן? לא נכון. סיבות קטנות, תוצאות גדולות. קוראים לזה בתוך את הכאוס, אפקט הפרפר. פרפר עושה ככה, יכול לשנות כל מזג האוויר. כי זה פונקציות ששינוי קטן עושה תוצאות גדולות. אדם קטן. סיבות קטנות, תוצאות גדולות. אז לפעמים אדם קטן עושה דבר קטן ויש לזה תוצאות אדירות. ככה כשהוא מסדר את עולמו. וזה עשיר. הכל בגלל מסמר קטן. מפרסתו הימנית של סוס קרבות דוהר. בבוקר צח וזיווני נפל פתאום מסמר. נפל המסמר, נפלה הפרסה, נפל הסוס, נפל הרוכב, נפל הגדוד, נפלה העיר. הכל בגלל מסמר. הכל בגלל מסמר קטן, הכל בגלל מסמר. הכל בגלל מסמר קטן, הכל בגלל מסמר. ופה זה נפל, ולפעמים להפר. דבר טוב קטן, בקטן וטרש. הוא שמע בקטן וטרש, הודיע, ואמר רק, הנה, זה הביא גאולה, איזה דיבור קטן, בקטן וטרש. סיבות קטנות, תוצאות גדולות, הקדוש ברוך הוא לא מזלזל באף סיבה. טוב, עד כאן.